הדירות בישראל הם מהגבוהים בעולם, אתה נכון דירות שוב שלום, אתה הערב למי שרכשו דירה וגילו שהכוכביות בחוזה מנפחות את המחיר עד השמיים. אינוגה, כשמשפחה רוכשת דירה, חשוב לה קודם כל לדעת כמה בדיוק היא עומדת לשלם. מהו הסכום הכולל שצריך לגייס בעבור העסקה? מתברר שחברת גיני זייתון הציגה מחירים אטרקטיביים לקונים, אבל פיתחה שיטות לגבות עוד כסף מהצד. כך למשל, דרשו שהתשלומים כפולים על הוצאות משפטיות מלקוחות, או הצמידו את הסכום למנגנון שמעלה אותו, אפילו עוד לפני שהחוזה נחתם. רוצה? המחיר שסגרתם הוא ממש לא המחיר שתשלמו. הדירה עם חותמת של גינדי. הנה בדיקת אנליסט שהכנתי עם גילה יעקב ונועם חוג. הפסד שלנו, זה נוף לבריכה. צופה על פתח תקווה. כן, זה האזור ככה החדש של פתח תקווה. כשמשפחת רון קנתה את הדירה החדשה בפרויקט של גינדי וזייתוני, תומר הבין שתמורת חמשת החדרים כאן, הוא יצטרך לשלם 2,080,000 ש"ח. רוצים בינתיים? בסך הכל רוצים, כן. סכום שחולק מראש ל-28 תשלומים. עברתי לחוזה, הדברים נראים מאוד סטנדרטיים. לחברה גדולה כמו גינדי, לא הייתה לי איזושהי מחשבה שהולכים לעשות פה... איך כבר אפשר ליפול כאן? בדיוק. אני רוצה לנקודת הנחה שלא יהיו פה הרבה משחקים ברמה המשפטית. בלי משחקים, אז זהו שלא גדיל. לפי התקנות מותר לגבות מהקונים תשלום סטנדרטי של 4,960 שקלים בעבור ההוצאות המשפטיות, כמו אישור סרטוטי הדירה ורישום הבעלות בטאבו. חוק המכר דירות נורא ברור. ניתן לגבות 5,000 שקלים לכל רוכש דירה, כולל תסריטים וכולל הכל. גם בלשכת עורכי הדין הבהירו שהסכום כבר כולל את הכנת התסריטים וכל הבירוקרטיה, אבל בהסכם של גינדי נקבע שהרוכשים ישלמו פעמיים, גם 5,000 שקלים למשרד עורכי הדין, וגם 0.25% נוסף מהמחיר תמורת המסמכים המשפטיים, במילים אחרות חיוב כפול שמגיע לאלפי שקלים בכל דירה. הם גבו את ה-5,000 שקלים, כמו שהם יכולים בחוק, אבל בנוסף הם גבו גם 0.25% עבור תוכניות ותסריטים מעלות הדירה. ואותם תסריטים חייבים היו להיכלל ב-5,000 שקלים הראשונים. בדיוק. הסכום הזה הם גבו שלא כדין והם לקחו אותו לעצמם. הם ביקשו לי קודם, עושים על ידי 5,900 שקל שבאנו בעצם לסגור את החשבון, אבל הדירה כאילו נבוא פעמיים על התסריטים, פעם אחת ששילמנו על העורך דין, ועל התסריטים הם נבוא עוד בנפרד. זה מאכזב וזה מעצבן שהקיצה הזאת היא באמת בקטנה, זה מה שאתם צריכים, עוד 8-10 מדייר, אבל כנראה שנגיד לי, זה בעצם סקר רווחי, כי תכפיל לזה מאות אם לא אלפי דירות, כנראה שזה לא מעצבן. קיבלנו דרישה של התשלום האחרון לפני המסירה של הדירה, ונוסף לזה עוד סעיף של כמה אלפי שקלים שעבור התסריטים. שגם בכלל הגילתה של הדירה שלנו סכום אלפי שקלים בניגוד לחוק. זה היה נראה קצת מוזר. הדיירים התאגדו לתביעה ייצוגית נגד גינדי זייתוני, שבה הם העריכו את הנזק במיליונים. רק בשלב הזה מתרחשת תפנית מפתיעה. בחברה מחליטים להחזיר את הכסף לדיירים ששילמו סכום כפול ובעצם מתקפלים מהדרישה המקורית. טעות תמימה מגביית הכספים או פשוט שיטת מצליח הישראלית. בכמה וכמה פרויקטים שלכם ניסיתם לגבות אלפי שקלים עבור תסריטים ורישום. הייתה שם איזה טעות והתסריטים הוחזרו לכל הכסף והחלטות בוטלה. כן, אבל בדיעבד, כלומר, אותם עובדים שקצו להתעשר. לא הייתם אמורים לדעת מראש שהספור שלכם לגבות את הרשום הזה? היה שם תוצאות, אבל זה סיבה. זה בדיוק שיטת מצליח. אין להם למעשה מה להפסיד. הם לוקחים את אלפי שקלים נוספים האלה מכל בן אדם, ובמקרה שהם נתפסים לתובענה ייצוגית כמו במקרה הזה, אז הם מחזירים את הכסף שממילא אסור היה להם לגבות. במקרה השם גינדי נסח בתומים כאן תחושה של חברה רצינית. הבעלים משה ויגאל הצטרפו עוד בשנות ה-70 לחברה של אחיהם אברהם, שנעצר בהמשך בחשד לעסקאות לא חוקיות והציד את עצמו למוות. מאז שיקום המותג ניטל על כתפי הדור השני. בניו של משה, כפיר ומנור, מקימים את גינדי השקעות, שמחזיקה גם במתחם השוק הסיטונאי בתל אביב.
ילדיו של יגאל מייסדים את גידי החזקות המתחרה, שבנתה כבר מעל 7,000 דירות בפריסה ארצית. אני בהחלט מצפה מיזם מכובד כמו גינדי וזיתוני להציג את המחיר המלא של הדירה. העניין הוא שתרגיל הסרטוטים הוא ממש לא השיטה היחידה שאני מכירת מבלי שתרגישו את הדירות של גינדי וזיתוני. אחד הדברים שראיתי במדד תשומות הבנייה, אגב שם איזשהו מנגנון כזה שלא הבנתי, אבל אמרתי, מצמידים למדד, כל הדברים נראו די סטנדרטיים. בכל פרויקט נדל"ן המחירים צמודים למדד העלויות של הבנייה בישראל. אם חומרי הגלם מתייקרים, אפילו אחרי שכבר חתמתם על חוזה, גם הסכום שתשלמו לקבלנים יגדל. הצמדה למדד תשומות הבנייה וחוזה מכר נדל"ן היא פרקטיקה מקובלת ותקינה. השאלה היא איך מבצעים את אופן ההצמדה. בחודש של חתימת חוזה, לוקחים את המדד של אותו חודש. הבנתי. כלומר, אם חתמתי בינואר, זה המדד הידוע לינואר. חותמים בינואר לפי מדד מינואר, זה לא מה שקורה באמת. כאן, בפתח תקווה, הסכם מסוף ינואר 2016 נצמד משום מה למדד ישן מחודש נובמבר שלפניו, כך שרק בתווך, הזמן שחלף בין שני המועדים, הדירה כבר מתייקרת בכמה אלפי שקלים. הגענו למצב כזה שדייר מגיע וחותם על חוזה מכר, כאשר התשלום שנכתב בחוזה המכר עצמו הוא לא התשלום האמיתי שנכון ליום חתימת החוזה. אתה רואה סכום על החוזה, אבל זה לא המחיר האמיתי של הדירה נכון ליום שבו קנית אותה. בדיוק כך. כן, השיטות שנתקטו כאן אומנם מגוונות, אבל התוצאה אחת. הסכום שעליו סיכנתם בזמן חתימת החוזה הוא פשוט לא המחיר שתשלמו בפועל. בפער הזה שבין שני הסכומים אפשר היה לממן סלון, פינת אוכל ואפילו חדר ילדים. אתה יודע, לוקחים מספיק כדי גם לא לקוץ אותך מעבר, וגם המדל הזה הוא משהו שכל הזמן אף. אז מה אתה צריך את עוד שתי מדדים שלך? אז מהו אותו מדד תשומות הבנייה? הכל כך מפורסם שאליו קבלנים אוהבים להצמיד את מחיר הדירה שקניתם. המרכיבים הבולטים בחישוב הם חומרי הגלם, כמו מלט, ברזל, אבן וחול, שיחד מצטברים תראו ל-44% מהנוסחה. אחר כך מגיעה עלות העבודה בשטח, פועלים, חשמלאים ומפקחים, עם 42% השפעה על מחיר הבנייה. בתמונה משלימה, שכירת הציוד והרכב, וכך נוצר מדד שמתעדכן אחת לחודש. לנתון הזה יש עוד תכונה מעניינת, כמעט תמיד הוא עולה. בתוך 5 שנים, תשומות הבנייה על פי הלמ"ס זינקו ביותר מ-7%. לשם השוואה, באותה התקופה, מדד המחירים הכללי לצרכנים זכה בפחות מ0.5%, פער של פי 19. למרות שרק שליש ממחיר הדירה מושפע מעלות הבנייה, היתר הרי נגזר מהקרקע והמיסים, הקבלנים נוהגים להציג למדד שלהם את הסכום המלא. הנה מגיעה הבעיה. במקרה שלנו החוזה נחתם בסוף ינואר 2016 בסכום של 2,080,000 שקלים. המחיר דווקא מוצמד למדד מנובמבר שלפני כן, ככה שבפועל עולה הדירה כמעט 0.5% מעל התמורה שכתובה בהסכם. בכסף התרגיל הזה שווה לקבלנים 7,775 שקלים. כשמצרפים גם לתשלום לא חוקי של 0.25% בעבור תסריטים, סביב 5,000 שקלים, הנזק למשפחה מצטבר כבר כמעט ל-13,000, ופה, באותיות הקטנות של חוזי המכר, עלול להיקבר הכסף של כולם. לומר שמדובר על מצב שהוא חוקי, כן. לומר שהמצב תקין, קשה לי לומר. ראוי במיוחד שמדובר על חברות שיש להם שם טוב בשוק בסך הכל, כן להתנהל בצורה שונה, וכן לתת ודאות ולתת לרוכשים להכיר את הדברים. כשהבנאדם בא לחוזה, הוא בא מורחי, מישהו מצדיק לו מה הוא חותם. אף אחד לא מנסה לעשות פה שום דבר, הכל גלוי ושקוף וידוע. אז נכון, לא כל שיטה שניפחה את עלות הדירות כאן אפשר להגדיר כבלתי חוקית, אבל כשביום החתימה על החוזה, המחיר שאתם עומדים לשלם לא זהה למחיר שכתוב בו, קשה לדבר על הליך גלוי ושקוף וידוע, כפי שקורא לזה המנכ״ל. אולי כדאי שבהזדמנות תשאל מה חושבים הקונים עצמם. סטנדרטית, זה לא פה שכונות יוקרה של 8,000, 10,000, 28,000. עבורים. אני מצפה שהתנהגו בצורה הוגנת יותר. מתן, אז אם סעיפים כאלה מסתדרים בחוזים של מותג כמו גינדי, זה יכול לקרות לכולם, מה אפשר לעשות כדי להימנע מהפתעות רעות? אז הצעת הזהבי פשוט לשאול, אם לא בטוחים למה המחיר צמוד, מהו מנגנון ההתייקרות אחרי שחותמים על העסקה, צריך לדרוש את התשובות לפני שחותמים גם מהחברה שמוכרת את הדירה, אבל הדבר הנכון לעשות, למרות שיש כבר הוצאות משפטיות בחוזה,
ובהרבה מקרים לקחת עורך דין משלנו. מעל הכל יש גם חוק, ובמקרה שראינו לא כל ההתנהלויות של גינדי וזיתוני היו חוקיות, לא יזיק עם גם הרגולטור, אנשים שתפקידם לאכוף את דיני התכנון והבנייה בישראל, יהיו קצת יותר קשובים, קצת יותר על המשמר, כדי שהכסף שלנו לא ירד לטמיון. תודה מתן. ושלום דני.